וזה משהו ש, שהוא משהו מאוד ישן, זה כבר בין 35 שנים, כן? זה התחלת שנות ה-70 של המאה הקודמת. ובכל זאת זה לא, זה לא משהו שמובן היטב בציבור הרחב. הקשר בין אבולוציה לרציונליות. הנושא של רציונליות בדרך כלל נתפס כאיזשהו משהו רצוני, כן? רצונו הוא עושה, הוא מתנהג רציונלית, רצונו הוא לא מתנהג רציונלית. מה זה רציונליות? פעולה נקראת רציונליות, אם היא מקדמת את האינטרסים של ה... של הפועל. אז זה לא קשור לזה שהוא יודע איך לחבר, או שהוא יודע מה זה סילוגיזם, או כל הדברים האלה. זה לא, רציונליות זה התנהגות שמקדמת את האינטרסים שלו. כאמור, בדרך כלל העסק הזה נתפס כאיזושהי בחירה רצונית, כן? אני רוצה להוריד אתכם מזה, וזה כאן הקשר עם האבולוציה. מה שחשוב הוא לא שהוא בוחר את הדבר הרציונלי, עושה את זה בצורה מודעת, אבל מה שהוא עושה צריך לקדם את האינטרסים שלו, ולאו דווקא שהוא בחר את זה בצורה מודעת. יכול להיות שזה משהו לא מודע, כן? שזה בא במקום אחר. ומאיזה מקום זה בא, אז אני רוצה לנסות למכור לכם את הרעיון שאחד מהמקורות הכי זמינים להתנהגות רציונלית זה דווקא הנושא של אבולוציה. באבולוציה אנחנו מניחים שאין שום בחירה בכלל, כן? אנחנו מדברים על אבולוציה של פרחים או של דבורים או משהו כזה, כן? שהם לא בוחרים כלום, לא בוחרים. יש לך נניח פרחים צהובים ופרחים אדומים. ויש רשם הדבורים שלא יכולים בכלל לראות צהוב. זה נראה להם כאילו שזה שקוף, כן? אז הפרחים האלה שיש להם גנים, שיש להם צבע צהוב, כן? הדבורים לא ילכו אליהם מפני שלא רואים אותם, כן? אם הם לא הולכים עליהם, אז כבר לא יהיה דור הבא של פרחים בצבע צהוב. אז מה שקורה הוא שאפשר להגיד שהפרח או הזן הזה של פרח בחרה להיות אדומה. כן, וזה יוצא טוב לה, מפני שככה היא מתרבה. וכדי לקפוץ עכשיו לדוגמה אחרת, אנחנו נדבר על מספר הילדים שאנשים קיבלו לפני 200 או 300 שנה. אין לך משהו יותר אנשים שחושבים שהם בוחרים דברים מבמערב, כן? זה אנשים אינטליגנטים, כל הזמן הם קובעים את הגורל של עצמם. כן? והם בוחרים כמה ילדים יהיה להם, כן? אז יוצא שלפני 200 או 300 שנה, מספר הילדים היה הרבה יותר גדול, מסתבר, כן? הרבה מהם מתו, כן? או שמתו בגיל צעיר או משהו כזה, אבל היה הרבה יותר גדול במערב ממה שהוא היום, כן? אז אפשר להגיד שאנשים בחרו לעשות תכנון משפחה, שיהיה פחות ילדים, כן? מפני שחשוב היום הנושא של איכות הסביבה שהילדים גדלים בהם, איכות הגידול של הילדים, הוא הרבה יותר חשוב ממה שהיה לפני 200-300 שנה, שלא היו הרבה הזדמנויות, פשוט אנשים לא, מה שהיה חשוב זה הכמות כדי לעזור בבית או בשדה או מה שזה יהיה. אז אפשר להגיד שאנשים בחרו
לקבל היום פחות ילדים. אבל מסתבר שזה לא נכון, כן? הם לא בוחרים, אבל פשוט היו גנים באוכלוסייה של פחות ילדים. לא, אני לא מדבר על מוטציות, אני מדבר על אוכלוסייה קיימת, לא שיש שינוי. זה לא שיש גנים חדשים, כן? הגנים כולם נמצאים באוכלוסייה. גם אלה וגם אלה. אלה לפחות ילדים ואלה ליותר ילדים, כן? ומה שקורה במשך 200 או 300 שנה, הוא שהגנים של פחות ילדים, כן? אז לא היו כל כך מוצלחים, כן? והיום הגנים של פחות ילדים בעולם המערבי הרבה יותר מוצלחים, ולכן הם מתרבים יותר, זה פשוט מאוד. אז אם אתה מוליד, נניח, 10 ילדים, כן? אז כל אחד מהם הוא דפוק, כן? זה בכל אופן, זאת אפשרות בהחלט סבירה למספר ילדים, ירידה מאוד משמעותית במספר הילדים במשפחה במאות האחרונים. בדקו את הנושא וזה עניין של האוכלוסייה הזאת של גנים לפחות ילדים היא גדלה על האוכלוסייה של גנים עם יותר ילדים. זה הקשר בין אבולוציה לבחירה, לרציונליות, וזה נורא נורא חשוב להבין את זה. ועבדכם הנאמן חושב שהאבולוציה הזאת היא יותר בסיסית מהרציונליות המודעת. זה לא שיש רציונליות מודעת והאבולוציה היא כמו זה, זה להפך. האבולוציה היא הדבר הבסיסי שבוחר את הדברים שהבריאות רוצים, והבחירה הרציונלית זה רק איזשהו דרך לקיים את הלחץ האבולוציוני הזה.